טוב לכולם, קובי חיון, מאמן יועץ עסקי, ואני חבר בקבוצת BNI פלטינום. אני אסביר רגע מה אנחנו עושים. יש לנו רוב החברים שנמצאים פה, זה חברים מהקבוצת פלטינום, אבל הצטרפו גם כמה ממיינים הדרכה, ששמעו על הוובינר הזה בקבוצת הוואטסאפ של ההדרכה. מה שאני הולך למעשה לעשות, אני זיהיתי איזושהי בעיה, לא בעיה בקבוצה, אלא איזושהי בעיה במתודולוגיה. במהלך החודש וחצי האחרונות עשיתי הדרכות בנושא הצגה עצמית, ולמעשה מה שקורה, מכיוון שפלטינום היא קבוצה אנרגטית ושכל הזמן גם קולטת אנשים, אז למעשה מה שאני זיהיתי זה שיש לי אנשים שפספסו את ההדרכות ואני כבר רץ קדימה. ולכן הגיתי את הרעיון לעשות איזשהו וובינר שאני גם יוכל להקליט אותו, ואחרי זה הוא יוכל גם לשמש את כל מי שמצטרף מעכשיו לקבוצה. בנושא הצגה עצמית, זה היה הנושא הראשון, ולמעשה קיבצתי את כל ההדרכות שעשיתי בנושא הצגה עצמית למצגת אחת. זה לא יהיה כל כך ארוך, אני מבטיח לכם, תזכרו שבסוף זה מכיל את מה שעשיתי בסך הכל באיזה רבע שעה, כאילו 20 דקות של הדרכות, וקיבצתי את זה לידי מצגת אחת. אז זה מה שאנחנו נעשה. אז ככה, אז הצגה עצמית. למעשה מה שקורה בכל מפגש של BNI, ובהרבה מאוד אגב גם ארגוני נטוורקינג נוספים, לכל חבר בקבוצה יש 25 שניות עד חצי דקה שבו הוא מציג את עצמו, מתוך איזושהי מטרה שחברי הקבוצה והאורחים יכירו את עצמו ויוכלו למעשה לבצע לו את ההפניות. ההדרכה שעשינו למעשה הייתה איך לקחת עכשיו את נושא ההצגה העצמית, ולהביא אותו למיצוי, ושבאמת אנשים ימצו אותו, ויפיקו ממנו את מלוא התועלת. אז בואו רגע נדבר מה המטרה של הצגה עצמית. זאת אומרת, יש כשמגיעים לקבוצות, אז למעשה רואים הרבה מאוד פעמים, שאנשים בהצגה עצמית תופסים איזה מוצר, ומנסים למכור אותו, לעשות דברים כאלה. ואחד הדברים החשובים, כשאנחנו מגיעים לקבוצת נטוורקינג, זה להבין, שלמעשה המטרה שלנו היא לא למכור. זאת אומרת, מה זה אומר? זה אומר שהמטרה שלנו היא לא למכור לחברי הקבוצה, אלא אנחנו רוצים ליצור מצב שבו חברי הקבוצה הם יודעים להיות השגרירים שלנו, הם יודעים לשווק את העסק שלי. ולכן פחות מעניין אותי שהם יקנו ממני, ויותר מעניין אותי שהם יבינו בדיוק מה אני עושה, אם זה שירותים או אם זה מוצר, מה המוצר שאני מוכר, כדי שכאשר הם יזהו מישהו שרלוונטי לזה, הם יוכלו לבוא ולהגיד לו, וואו, אתה מחפש יועץ עסקי, יש לי יועץ עסקי בשבילך. אז בואו נדבר מה המטרה, אז הבנו שהמטרה היא לא למכור. מה המטרה? המטרה היא ליצור איזשהו רושם ראשוני, לגרות את הקבוצה, להכיר אותי יותר טוב, ולמעשה להביא אותם לשלב הבא של ההיכרות היותר אינטימית, שנקרא פגישת אחד על אחד. בפגישת אחד על אחד, אני אוכל למעשה לקחת עכשיו את החברים בקבוצה, והרבה מאוד פעמים את האורחים, להיכנס יותר לעומק, שם יש לי שעה שאני יושב ואני מסביר וכן הלאה, ואז הם יתרשמו ממני. אז זה רושם ראשוני. זה סוג של לגרות, להכיר יותר טוב ולמקד גם אותי וגם את השומעים. למה אותי? כי לדבר 30 שניות עליך זה אירוע מורכב, לדעת ולמקד בדיוק מה אני עושה, איך אני עושה, מה המוצרים שלי, מה הבידול, נדבר על כל מה שיש בתוך ה-30 שניות, ב-30 שניות זה מאוד מורכב. ולכן זה מאוד מאוד ממקד אותי, כי אני חייב להכין את זה מראש, ואני אומר כבר מראש, תכינו את ההצגה העצמית שלכם מראש, אל תבואו בפגישה עצמה, תקומו או דקה לפני זה, ותגידו, רגע, שנייה, על מה אני מדבר. תכינו את זה, תסתכלו מה אתם רוצים, תחשבו מה אתם רוצים להגיד, תהיו מאוד מאוד ממוקדים ומאוד בהירים. המטרה היא להמשיך לאחד על אחד, ויש פה גם אלמנט של בניית אמון, כדי שאנשים יוכלו למעשה, להמליץ עליי, הם חייבים להאמין בי, הם חייבים לדעת, ולא כולם, וצריך לזכור שלא כולם בקבוצה צורכים את המוצרים, לא כולם יהיו חברים שאני אלווה, להפך יהיו כאלה שלמעשה כל מה שהם ישמעו, הם יראו אותי, הם יפגשו, או יקבלו חוות דעת ועדויות עליי,
ולכן אני צריך לאט לאט לבנות איזשהו בניין, ככל שאני מציג את עצמי יותר ויותר פעמים, ככה אנשים כל פעם עוד קצת מאמינים בי, עוד קצת מאמינים בי, עוד קצת מאמינים בי, עד שבאיזשהו שלב הם יעברו את הסף הזה של אני מוכן להמליץ על חבר הקבוצה הזה. אז יש לכם פה למעשה, קודם כל זה רושם ראשוני, להכיר יותר טוב, למקד גם אותי וגם את השומעים בדיוק מה אני צריך, ליצור מתוך ההיכרות הזאת אחד על אחד אמון, והדבר האחרון זה להשאיר רושם ראשוני. לא טעיתי כשכתבתי פעמיים את הדבר הזה, בהתחלה אני יוצר את הרושם ובשני אני רוצה גם שיזכרו אותי בסוף. אתם תראו את זה במבנה של הצגה עצמית. אז זו אותו מטרה של הצגה עצמית, ואם תשימו לב, אין פה למכור, כי זה ממש לא המטרה. מה זה לא? אני קראתי לזה שאי אפשר לעשות סקס ב-30 שניות, או בוא נגיד, בוא נהיה פייר, בשעות כאלה כבר מותר להגיד, אם הסקס שלכם הוא 30 שניות, הוא נראה רע. אז באמת, אל תנסו ב-30 שניות שיבינו את כל מה שרוצים, ואל תנסו למכור, אל תספרו יותר מדי פרטים, תהיו ממוקדים, אנשים צריכים להבין ב-30 שניות מה אתם עושים, מה הבידול שלכם וכן הלאה, too much information רק יזיק לכם פה. ולכן תשתדלו מאוד לא להעמיס יותר מדי פרטים. אני אתן דוגמה, אם יש לכם כמה מוצרים, תדברו בכל פעם על מוצר אחד בלבד שלכם. אם יש נושאים, הרבה מאוד נושאים, ויש לנו המון נותני שירותים שמתעסקים בהרבה מאוד נושאים, הוא עורך דין לענייני ירושה, אפוטרופוסות ומשפחה. בכל פעם תדבר רק על דבר אחד, פעם על אפוטרופוסות, פעם על גירושין, פעם על גישור, כל פעם על משהו אחד, כדי שאנשים באמת יוכלו להתמקד. אם ב-30 שניות אני אנסה לדבר על כל הנושאים שבהם אני עוסק, זה יהיה סלט בלתי ניתן להבנה, ובדרך כלל אנשים יתבלבלו, הם לא יבינו מה אני עושה. ולכן מאוד חשוב להתמקד בכל פעם שאני עושה את ההצגה העצמית, לקחת נושא אחד ולדבר אליו. אני גם ממליץ לא לדבר כל שבוע על נושא אחר, אלא לקחת נושא ולדבר עליו לדוגמה חודש, ואז זה מתקבע במוח של האנשים, הם מבינים, הם אומרים וואלה, זה, את זה הוא עושה, ועכשיו תעברו לנושא הבא. אם במשך חודש שמעו שאתם מדברים על נושא מסוים, יזכרו אתכם, ואז אתם יכולים לעבור לנושא הבא. השלב הראשון בבניית הצגה עצמית זה איזושהי עבודה עצמית שלכם, ואני אחרי זה לכל מי שנרשם והשתתף, אני אשלח גם את ההקלטה וגם איזשהו דף עבודה, זה להבין מי אני. אני חייב להתחיל לצאת מתוך זה, ולהבין קודם כל מה העסק שלי. הרבה מאוד בעלי עסקים שאני פוגש, מגיעים למצב שלא בדיוק ברור להם מה העסק שלהם. לא בדיוק ברור להם מה התשוקה שלהם, ובעיקר לא ברור להם מה הערכים שמובילים אותם בעסק שלהם. ולכן השלב הראשון בכלל בלבנות את ההצגה העצמית זה איזשהו משהו שהוא מקדים, שאני צריך לשבת עם עצמי, להבין מה העסק שלי, מה הערכים שמובילים אותי ומה חשוב לי גם שאנשים יתחברו. ופה יש משהו מאוד מעניין על ערכים שצריך להבין. כשאני מדבר על מוצר ברמת המוצר עצמו, לא תמיד כל האנשים יתחברו. אבל כאשר אני אנהל שיחה על ערכים, אנשים מאוד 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 יתחברו אליי, כי לערכים אנשים מתחברים. יהיה קשה, לא כל האנשים יסכימו שזה חשוב ללכת לחדר כושר. אבל אם אני אדבר עם אנשים ואני אדבר איתם על בריאות ועל איכות חיים, סביר מאוד להניח שאני אקבל הסכמה. מי לא רוצה להיות בריא? מי לא רוצה איכות חיים? רוב האנשים יסכימו אותי. אם אני אדבר על המוצר שלי ברמת הערכים שבו, אנשים יוכלו להתחבר. אני אתן דוגמה מקוקה קולה. קוקה קולה זה משקה שהדעות עליו חלוקות, אבל הרבה מאוד דעות חלוקות, אם הוא טעים או לא טעים, אבל רוב האנשים מסכימים שהוא לא הכי בריא לבריאות, בלשון המעטה, הוא אפילו מזיק. אבל, ולכן קוקה קולה גם לא משווקת אותו דרך הרכיבים שלו. הם לא מספרים לך שיש שם מים, סוכר, חומצה זרחתית וכן הלאה. הם מדברים על ערכים. מי לא רוצה לטעום את טעם החיים? כולם רוצים לטעום את טעם החיים, ולכן בדבר הזה הם מצליחים לחבר את האנשים למוצר, הם מדברים על עושר, הם מדברים על טעם החיים, הם מדברים על ערכים, ואנחנו מתחברים אחריהם, אנחנו רוצים להיות חלק מהחוויה. תדברו אותו דבר, תדברו על הערכים שמובילים אתכם, תדברו על הערכים של המוצר שלכם, על הערך המוסף. השלב הבא זה להבין מה האיכות שלכם.
יש הרבה מאוד יועצים עסקיים, יש הרבה מאוד משווקים בדיגיטל, יש הרבה מאוד אנשים שהם יועצי משכנתאות, יש הרבה מאוד עורכי דין, יש הרבה מאוד אנשים במקצוע שלכם. ואתם צריכים שב-30 שניות האנשים יבינו במה אתם מיוחדים. באמת, זה לא מספיק שאני אגיד, אגב, אני מקצוען, אני תותח, אני זה, אני פה שם, כי זה כולם אומרים. אני צריך למצוא נקודה שהיא מאוד מאוד מיוחדת אליי, והשלב הבא זה מה הבידול שלי. מה הבידול שלי? עולם האני, אני מחבר את שני הדברים האלה ביחד, מה הבידול שלי? זה במה אני נבדל מאנשים אחרים. במה אני נבדל כמשווק בפייסבוק, במה אני נבדל מהמתחרים שלי, כי יש הרבה מאוד סוכנויות. אני נבדל ביחס האישי ללקוח. אני נבדל בזה שאנחנו יודעים להביא תוצאות מצוינות בעלויות נמוכות. הייחוד שלנו זה עבודה בטכנולוגיה מסוימת. אני יכול למצוא הרבה מאוד דברים, אבל חשוב מאוד שאני אעשה עם עצמי עבודה, ואני ארשום בדיוק את הדברים האלה, ומש לענות על השאלות האלה, ולסדר אותם במוח. ברגע שאני מסדר אותם במוח, מאוד קל לי. אני אתן דוגמה, יש לנו בקבוצה בחורה מדהימה בשם מאיה דיוולד, שהיא חברה קבלנית שעושה גם שיפוצים. וכשישבנו איתה וישבתי איתה וניסינו לנתח רגע מה האיחוד ומה הבידול של החברה שלהם, הגענו למשהו מאוד מאוד מעניין. רוב מי שעוסק בשיפוצים זה שיפוצניקים. אתם יודעים מה זה שיפוצניק, כולם יודעים מה זה שיפוצניק. האיחוד של החברה שלהם, למעשה זו חברה קבלנית, הם יודעים לבנות בתים לכל דבר, מסטרץ' מה שנקרא, לבנות את הבית, לשים שלד ולבנות והכל, והם עושים שיפוצים. מי עושה את השיפוצים? מי שעושה את השיפוצים זה אותם אנשים שבונים את הבתים. ולכן, מה האיחוד שלהם? האיחוד שלהם למעשה שאנחנו מקבלים חברה שעושה שיפוצים, אבל הרמה שלה היא רמה של חברה קבלנית שבונה בניינים חדשים. זה נותן לטכנולוגיות, לסטנדרטים שלהם וכן הלאה. הבידול שלהם שהם די יחידים בשוק, אין הרבה מאוד חברות שבונות בניינים וגם משפצות, אז זה גם הבידול שלהם. אנחנו חברה קבלנית, ומפה אני מוביל למה כדאי לקחת אותם, כי הם בונים, הם משפצים לך בית חדש. למה אני? אנחנו משפצים לך בית חדש, ואז אנחנו רואים שאנחנו לקחנו עכשיו איזה ערכים מובילים אותם, מה האיחוד שלהם לאורך כל הדרך, ובסוף הגענו לאיזשהו משהו שאנחנו יכולים להציג במצגת ולהגיד משפצים לך בית חדש, שמאחורי זה יש הרבה מאוד שאלות שעשינו. ואז אתם צריכים פשוט לעבור, כמו שמאיה דיוולד עשתה, אתם צריכים פשוט לעבור על כל הדברים האלה, ולהבנות את זה על העסק שלכם. ברגע שתעשו את זה, אתם תהיו מאוד שלמים עם עצמכם, ויהיה לכם מאוד קל לשדר את זה החוצה. השלב השני, אחרי שהבנתי את הדברים האלה, אני מתחיל עכשיו לגשת אל העסק שלי, ולהבין בדיוק מה המוצר שלי וכן הלאה. כשאני בא עכשיו ומסתכל, אז השאלה הראשונה שאני בא ושואל את עצמי, זה מה ההישגים שהשגתי עד היום בעסק שלי? למה חשוב להבין מה ההישגים שהשגתי עד היום? הרי לכאורה מה אני בא, תראה, בואו תיקחו אותי וכן הלאה. זה כן ולא. העניין הוא שאנשים כשהם שומעים, הם מחפשים הוכחה חברתית. מה זה הוכחה חברתית? הוכחה חברתית זה אומר שברגע שאני אגיד משהו עליי, אנשים יגידו, וואו, וואו. אני אתן דוגמה, אני כיועץ עסקי, ליוויתי במשך 3 שנים מטעם גוגל ישראל, את כל סוכניות הדיגיטל בארץ. כשאנשים שומעים את זה בהצגה עצמית שלי או בפגישות, התגובה היא אוטומטית, וואו, אתה עבדת עם גוגל? זאת הוכחה חברתית, ולכן מאוד חשוב להבין את ההישגים שעשיתם עד היום בחברה שלי, בעסק שלכם. עכשיו, לא, בינינו לא כולם מאמנים מטעם גוגל וכן הלאה, אבל לכל אחד מאיתנו יש הישגים. זה יכול להיות רווח מאוד מאוד גדול שחסכתם, אם אתם יועצי משכנתאות לדוגמה, ללקוחות שלכם. זה יכול להיות שירות מאוד מאוד מיוחד שעשיתם, אם אתם עושים סדנאות אוכל, זה יכול להיות סדנה מאוד מאוד מיוחדת. זה הישגים, אבל חשוב
שכשאנשים ישמעו את ההישגים האלה הם יגידו וואו, וזה הרעיון, ב-30 שניות שאנשים באמת ירגישו את הוואו. דיברנו קודם על החזון והערכים שלי, עכשיו אני לוקח את זה לחזון והערכים של העסק שלי. בדרך כלל תהיה זהות בין החזון והערכים שלי לבין החזון והערכים של העסק שלי, אבל לא תמיד. יש הרבה מאוד פעמים שהארגון הוא גדול, זה פחות קורה ב-BNI, בדרך כלל ב-BNI. העסק והאדם שעומד בראשו הם יחסית אותו דבר, וגם אם זה חברה קטנה, עדיין הבעלים הוא מאוד דומיננטי, ועדיין אנחנו כן צריכים לחשוב מה החזון, מה הערכים של העסק, מה החזון והערכים של החברה שלנו, ומה שחשוב זה שכל מקום בחברה, אני קצת גולש מההצגה העצמית, כל מקום בחברה וכל עובד בחברה יכיר, ידע ויפעל לפי הערכים. אם אתם תגיעו לעסק שבו יש שקיפות כערך, ואתה תשאל משהו את הפקיד והוא יגיד לך, לא, סליחה, את הנתון הזה אני לא יכול לגלות לך, יש לי בעיה בערכים של הארגון, כי הם לא חלחלו. השלב הבא זה להבין מה הבשורה שהעסק שלי מביא לעולם, או במילים פשוטות, מה אני הולך לעשות, מה אני הולך לשנות, למה הקמתי את העסק. פה אני מפנה אתכם למשהו מאוד מעניין בעסק שלי, להרצאה של איש יקר בשם סיימון סינק, הרצאה קצת ארוכה אבל היא מדהימה, שמדברת על שבכל עסק חייב שיהיה לו את הלמה שלו, למה הוא עושה את מה שהוא עושה. יכולים להיכנס לטד או ליוטיוב ולעשות סיימון סינק, למצוא את ההרצאה, נקראת באנגלית How Great Leaders Admire, תחפשו את ההרצאה, תראו אותה, זה 14 דקות, מדהימה, ובשורה האחרונה מה שהוא אומר זה משפט מאוד מעניין, כל עסק צריך להבין למה הוא עושה את מה שהוא עושה, ולהתחיל מהלמה. והשלב האחרון, מה היתרון היחסי שלי על פני המתחרים שלי, קצת להסתכל ימינה שמאלה, להבין מה המתחרים ולתת את היתרון היחסי שלי אל מול המתחרים. אחרי שעשיתי את זה וכל הדברים האלה, זה כמובן איזושהי עבודה מקדימה שאני עושה על דף נייר, כותב, אני מגיע למוצר, מה המוצר שלי ומה הבידול שלי, מה הערך המוסף שהוא מביא ללקוח. כאשר אני מבין את הדבר הזה, אני יכול כבר להתחיל בהצגה העצמית שלי לדבר ברמת הערכים המוספים. והדבר החשוב זה על איזה צורך של הלקוח בכלל המוצר עונה. אני אתן דוגמה מדהימה, כולנו היום מסתובבים עם סמארטפונים, עם אייפונים, עם כל המוזיקה עלינו. סטיב ג'ובס, וזה משהו מאוד מעניין איתו, הוא למעשה עשה משהו מטורף. בזמנו, מי שזוכר, היו כל מיני חבר'ה שהסתובבו עם טייפים גדולים כאלה של קושים, ושמעו מוזיקה. זה היה כזה, אני קורא לזה טייפ של קושים, אבל זה לא היה בהכרח קושים, אבל כי זה התחיל מהם, היו מסתובבים עם המוזיקה שלהם, עם טייפ, קסטות וכן הלאה. בא סטיב ג'ובס ואמר משהו נורא מעניין, אני רוצה שהמוזיקה תהיה זמינה, ושאנשים ילכו עם המוזיקה שלהם, בתוך מכשיר קטן עם אוזניות, אז הסתובבו בקולי קולות. הוא יצר צורך ללקוח. מה זה אומר? הוא לקח עכשיו ויצר ללקוח צורך לשאת איתו את המוזיקה. עכשיו זה מאוד מעניין, כי זה די מקרה נדיר שמישהו שיוצר צורך, אפשר לעשות את הדבר הזה, זה ליצור צורך ללקוח, או ליצור מוצר, או ליצור שדה או ענף, זה דרך מאוד ארוכה. אני מציע לכם בשלב הראשון, זה גם למצוא צורך שכרגע הוא ידוע ללקוח, ולעשות את השיפט ולהביא לו ערך מוסף ובידול, שאחרים לא יודעים להביא. זאת אומרת, יש פה שתי שיטות, או להמציא את הצורך, או לקחת צורך קיים, ולתת לו ערכים מוספים, ודרכם ליצור בידול אל מול אחרים. והדבר החשוב ביותר זה להבין בדיוק מי קהל היעד של המוצרים או השירותים שלכם, ופה אני חייב להגיד משהו, אני נותן את הדוגמה דרך פרסום בפייסבוק, אבל היא דוגמה נכונה. הרבה מאוד פעמים אנחנו מבינים שלמעשה יש לנו מוצר שהוא טוב לכולם. אם אני לדוגמה משווק, יש לנו בחור בשם יואב בלום, שהוא עושה שיווק באינטרנט, בעיקר מומחה לפייסבוק, ויואב, לכאורה, כל בעלי העסקים הם לקוחות שלו, נכון? כי היום כמעט אין אפשרות לשווק את העסק שלך שלא דרך הפייסבוק. אבל הרי ברור לנו שאם החברה, חברת סייבר סיטי של יואב, ת,
תנסה לשווק לכולם, הוא ישרוף הרבה מאוד כסף, ובסוף יחסי ההמרה שלו, כאילו הלקוחות שהוא יקבל, לא יהיו גבוהים. ולכן מה הוא צריך לעשות, וזה גם נכון לעסק שלכם, זה להבין מי הקהל המדויק שבאמת ימיר, שיש לו סיכוי טוב לבוא ולקבל ממנו שירות. אותו דבר אגב יואב יעשה אליכם לעסק שלכם, הוא ישאל לכם את השאלה, מי קהל היעד של המוצר שלכם? נכון, הרבה מאוד פעמים הוא מאוד גדול, ואנחנו נשתדל לצמצם את קהל היעד לרמה כזאת שאנחנו נוכל להגיע אליו ונוכל למקד. מפה אני גם לוקח את זה להצגה עצמית. כשאתם עושים הצגה עצמית, אם אתם תיתנו קהל יעד רחב מאוד לאנשים, יהיה להם מאוד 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 קשה ליצור לכם הפנייה. ככל שאתם תדעו לתת קהל יעד מאוד מאוד מצומצם בהפנייה, יהיה לאנשים יותר קל. עד הרמה של אם אתם תנקבו בשם של בן אדם שאתם רוצים אליו הפנייה, זה יהיה הכי טוב לקהל. אם תבואו ותגידו, אני מחפש עכשיו את הגברת טעני מנכלית פייסבוק. מי מכיר? אם תעשו את זה מספיק פעמים, אתם תגיעו שבסוף מישהו ירים את היד ויגיד, אני מכיר, אני יכול לחבר אותך. דוגמה שהייתה לנו בקבוצה, זה אותו יואב שהזכרתי, יואב בלום, בא ואמר, חברים, אני מחפש קשר לקפה ללוש. אגב, אני לא מכיר את הקפה, את קפה ללוש, לא הייתי שם מעולם, אבל אני יכול להגיד לכם דבר אחד. קודם כל, בכל אותו שבוע חיפשתי את ללוש הזה. לא מצאתי, אבל היה מישהו אחר בקבוצה שמצא את מיסטר ללוש הזה, את הקפה הזה, ואכן הייתה הפנייה. לא רק שהייתה הפנייה, גם יותר מאוחר גם היה גם פתק תודה. וזה מאוד חשוב לעשות את הדברים האלה. ככל שאתם ממקדים יותר, ככה אתם תוכלו לקבל יותר תוצאות. כשאתם חושבים על המוצר, תבואו מוצר אחד מאוד מאוד ממוקד, ואת הקהל הכי הכי ממוקד שאתם יכולים לבקש בהפניות. אל תבואו, אני מחפש כל העסקים בישראל. יש 500,000 עסקים בישראל, זה קהל גדול מדי, אני מבטיח לכם שאתם לא תוכלו להתגבר עליו. ולכן תמקדו את קהל היעד לגודל העסק, אם אתם ב-B2B, גודל העסק, אם אתם מחפשים אנשים פרטיים, אם אתם קוסמטיקאית, לאיזה טווח גילאים אתם באמת, זה הקהל הכי טוב שלכם, זה יכול להיות נערות, זה יכול להיות מבוגרות, זה פחות משנה, אבל תגיעו למצב שאתם יודעים למקד די טוב את קהל היעד, כדי שאנשים יוכלו להפנות אליכם. די לקראת הסוף, אבל יש פה קטע מעניין. בסוף יש לכם 30 שניות. אחד הדברים החשובים ביותר בהצגה עצמית, בדרך כלל היא 30 שניות, 25 שניות, זה תלוי בקבוצה, אחד הדברים הכי חשובים זה, חברים, לא לחרוג מהזמן. ברגע שאתם תחרגו מהזמן, אני אהיה פה עדין, אתם תעצבנו את הקבוצה. ברגע שאתם מעצבנים את הקבוצה, מעצבנים, תיצרו אנטיגוניזם, אגב, גם אם אף אחד לא ישים לב לזה, תיצרו אנטיגוניזם ויפסיקו להקשיב לכם. ולכן, מאוד מאוד חשוב להתכנס לזמן. איך עושים את זה? עושים את זה בשיטה מאוד מאוד פשוטה, וזה פשוט מתאמנים בבית. לוקחים סטופר בטלפון, טיימר, שמים אותו על 30 שניות, אם זה הזמן שאתם צריכים להציג, מתחילים להציג את עצמכם, רואים אם מסתיים הזמן, ממליץ גם להקליט. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לא מעניין כמה פעמים, עד שבסוף תגידו, אני מצליח להעביר את כל המסרים שלי בזמן הנתון. ואז אתם מסיימים על ה-2-3 שניות של הזמן, מקסימום שמעתם את הגלינג וסיימתם משפט אחרון, אבל אתם לא חורגים מהזמן. תזכרו, ברגע שאתם לא חורגים מהזמן, אתם מכבדים את הקבוצה, הקבוצה גם תכבד אתכם, ואתם גם תראו שלאורך זמן זה הרבה יותר טוב. השלב הבא זה רגע להבין את המבנה, ובניתי לכם פה את המבנה. אתם מתחילים בשם והמשפחה שלכם, שם העסק או המקצוע, שלום, קובי חיון, אני מאמן ויועץ עסקי. למה חשוב? חשוב שאנשים יבינו. בדרך כלל יש מצגת ורואים ברקע גם את המצגת שלכם, אבל עדיין כשאתם קמים, תתחילו בחיוך, חיוך יפה כזה, תכבשו את הקהל ואז להציג את השם שלכם, שם העסק והמקצוע. אם יש לכם סלוגן לעסק, תגידו את הסלוגן. חשוב מאוד, אני אומר הרבה מאוד פעמים, מנפץ תקרות זכוכית, זה סלוגן שהיה לי, כשהרוח פוגשת את העסקים, סלוגן די חדש שאני עכשיו מריץ, אני אומר את הסלוגן שלי. למה? כי זה משהו שאנשים,
זוכרים, דיוולד, משפצים לך בית חדש. וואו, זה מהיום בבוקר. לאחר מכן, את המוצר או את השירות שלכם. מה אתם עושים, מה השירות, מה המוצר שלכם, ואמרנו, תשתדלו למקד במוצר אחד. אתם גם לא חייבים להגיד, תהיו פה גם יצירתיים. אני משווק באינטרנט, אחלה, משעמם, יש הרבה כאלה, אבל אני מגשים חלומות לאנשים דרך שיווק באינטרנט, וואו, זה כבר נשמע יותר טוב, יכולים קצת לצבוע יפה ולעשות את המוצר צבעוני ויפה ומעורר סקרנות, כי תזכרו, בסוף המטרה שלנו היא לרצות לבוא, להיכנס איתכם לאחד על אחד. ולמה אני, במה אתם נבדלים מאחרים, במה אתם שונים מאחרים, זה מאוד, כל מה שעשינו בשקפים הקודמים, זה לארוז את זה לדבר אחד. ולאחר מכן, למקד הפניות. מה זה אומר? איזה הפניות טובות לכם? פה כמה דברים שחשוב לדעת, קודם כל לגבי הפניות, אל תשגעו את הקהל, זאת אומרת, אל תבוא, ואני פוגש המון אנשים בקבוצות, שבכל שבוע מבקשים ממני הפניות אחרות, אני משתגע. עד שאני מתחיל לעבוד כדי ליצור להם הפניה, הם פתאום קפצו לי לזה משהו חדש. תשתדלו ברמה של לפחות פעם בחודש להישאר פחות או יותר על אותו מיקוד הפניות, אלא אם כן אתם מאוד מאוד ממוקדים וקיבלתם כבר את ההפניה הזאת, אז כמובן להחליף, אבל ברמה העקרונית, אם אתם כרגע מחפשים בתי קפה, אז בחודש הקרוב תבקשו פתי קפה, כדי שאנשים יזכרו איזה הפניות אתם מבקשים, יהיה לכולם הרבה יותר קל, ותהיו ממוקדים. את ההפניות, וזה משהו שעשינו בהדרכה שונה, תיצרו לאנשים איזה סימנים הם צריכים לראות כדי להבין שזה המקרה שלכם. זאת אומרת, אם אתם רוצים לעשות הפניה לדוגמה לעורכת דין לענייני משפחה וגירושין, הסימן יהיה שיבוא לכם עכשיו חבר ויגיד שהוא כל הזמן רב עם אשתו. אילו, וואלה אחי, תקשיב, יש לי מגשרת, שווה לך שתיפגשו. אם תתגרש, אז יש לי כבר מגשרת בשבילך. אם מישהו בא ומספר לכם שאחד ההורים שלו נמצא בבית חולים וכן הלאה, זה הזמן לאיפוי כוח, ולכן אותה עורכת דין צריכה לתת לי סימן. אם אתה פוגש מישהו שאביו או אמו נמצאים בבית חולים, תבדוק איתו האם הוא עשה איפוי כוח מתמשך. אם הוא לא עשה, תפנה אותו אליי. אנחנו נותנים סימנים שהקבוצה, ברגע שהיא פוגשת אותם, היא תדע להפנות אליי. וכמובן אפשר ללכת פה למקד, אני מחפש מנהלי משאבי אנוש בחברות הייטק. מצוין, מישהו מכיר, יעשה לי הפנייה. ולסיום, אני אומר שם, משפחה, שם העסק והמקצוע, כדי לנעוץ כזה, כדי שיזכרו אותי. יש עוד סיבה לדבר הזה, למה אני מסיים פה? כי הרבה מאוד פעמים מה שקורה זה, אמרתי את השם בהתחלה, ועכשיו התחלתי, דיברתי והצגתי וכן הלאה, ותוך כדי ה-30 שניות יצרתי את הסקרנות, ואז הרבה מאוד אנשים, והשקף כבר רץ לבן אדם הבא, והרבה אנשים בסביבה שואלים, רגע, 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 אז איך קראו לו? מה, מי, מו, למה, כמה? תנצו בסוף כדי שיזכרו אתכם. חברים, זה לא פיס, עד כאן היה הסבר. מה שחשוב בסוף זה באמת, א', לקחת את כל מה שהסברתי, אני גם אקח את יהפוך את זה לסרטון ותוכלו לקבל את זה, ומה שחשוב זה באמת, חברים, זה להתאמן, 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 לבוא מוכנים להצגות העצמיות, בסוף יש לכם שם איזה 30 שניות להציג את עצמכם, המטרה שלנו ב-B&I זה להגיע למצב שהקבוצה מכירה אותנו, המטרה שלנו זה שהאנשים מגיעים איתנו לאחד על אחד, ואם לא ניצור להם את הסקרנות באמצעות ההצגה העצמית, לא כולם ירצו להיפגש איתנו. לא ירצו להיפגש איתנו, אנחנו מפספסים. ולכן, תיצרו, תעבדו על ההצגה העצמית. מי שרוצה גם, אין שום בעיה, תסריטו את עצמכם, תשלחו לי בוואטסאפ, באהבה גדולה, נעבוד, והעיקר שנרוויח. אז תודה חברים. אני גם אשלח את ההקלטה לכולם, אז כל מי שירצה, וגם את הדפי העבודה, והרבה בהצלחה, ולהתראות בפגישה הבאה. מי שלא מהקבוצה שלנו מוזמן, גם מי שמהקבוצה, אבל מי שלא מהקבוצה מוזמן לבוא, לפגוש, ימי ראשון בשעה 7 עד 120, מוזמנים לבוא,
קבוצת פלטינום, לדעתי הקבוצה הכי טובה בראשון לציון, בטוח שהיא הכי האנרגטית. תבואו, תהנו, ואנחנו עושים אחלה עסקים. אז להתראות ולילה טוב.